בואו נראה בבקשה את תמונת היום שלנו, ותמונת היום שלנו היא אבו מאזן בחלוק של יו הפנר עם קריקטורה אנטישמית בידיו, אני לא יודע, מאחוריו יושבים צ'יץ' וצ'ונג, נראים באמת... עמי ותמי, עמי ותמי. לא, לא, אבל אנחנו חייבים בכל זאת לפנות לאדם שלמרות המצב הגיאופוליטי הקשה והדברים הקשים שחלפו בשבוע דבר, חזר אלינו מהמידבן. אבל אתה כבר מלשין? לא מחכה לנקודות האור. אני, בכל זאת... פלסטינים נטבחים בעזה ואתה מבלה. הם היו רוצים שזהו יבלה. קודם אני הגעתי למידבן באיחור אחרי שעברו יום יומיים. אחרי שהם נטבחו? אוי ואבוי. לא היה את הפסטיבל. בשבעה. אבל אתה יודע מה, הפעם הבאה באמת אולי אני אשקול מחדש. קודם כל, אם רואים את התמונות, אז אבו מאזן לא רואה את הקריקטורה, היא מאחורי, בעמוד האחרון. עכשיו ברצינות, אם הוא היה רואה, זה קריקטורה, אני שמאל, אני לא אוהב את מה שקרה בעזה, רבנו על זה לא מעט בכל מיני מסגרות. הקריקטורה הזאת לא מייצגת, לא את צה"ל ולא את מדינת ישראל, קריקטורה דוחה, מכוערת, היא אנטישמית, היא אנטי-ישראלית. מה זה אנטישמית? תראה אותו, מלאך המוות, פרצוף עם דגל, זה לא נראה, בוא נראה, ככה חיילים ישראלים לא נראים. אני חושב שזה קריקטורה אנטי-ישראלית, דוחה, מכוערת, היא גם אנטי-המציאות, אין בה בדל של מציאות. דרך אגב, אני גם אומר שהבת של הנייה בין היתר מטופלת בישראל, זה דבר שהוא טוב, בעיניי הוא חיובי. אנחנו בכלל מטפלים בלא מעט עזתים שנמצאים כאן, רופאים לזכויות אדם נסו לשם לטפל. אנחנו מטפלים כי אין שם בית חולים, כי אנחנו גם שולטים בזה, יש לזה גם אחריות. אנחנו חשמל ומה, כאילו דברים כאלה, אבל הקריקטורה הזאת לא לעניין. לגבי אבו מאזן עצמו, הוא גמר את תפקידו ההיסטורי? אני חושב שהוא סרבן... גמר את תפקידו ההיסטורי, אתה יודע, אתה מכיר. אני לא רואה היום אפשרות שהוא יעשה משהו דרמטי, אבל אני לא חושב שאבו מאזן הוא מנהיג שהרס וחיסל פה. המורשת שלו היא מורשת של שיתוף פעולה עם ישראל. גילת. כן, יש זווית שאף אחד לא מדבר עליה, וזאת הזווית, עזבו את הקריקטורה, הוא מחזיק את העיתון כדי שאנשים יראו שהוא בחיים. זאת אומרת, זה סוג של אליבי. עם התאריך, כן. הנה התאריך, אני כאן, אני לא מת, הכל בסדר אצלי. אם חס וחלילה הקיסר מבלפור היה מרגיש לא טוב, הוא היה צריך להחזיק עיתון עם תאריך כדי שנאמין לו, זה מראה כמה התשתית שלה נכשלת. מעניין איזה עיתון הוא היה מחזיק גם. לא, זה... כמה התשתית נכשלת, אני באמצע! כמה הם מעוקבים, כמה הם מאחורינו, זה דווקא עשה לי טוב על הלב. קלמן. אנחנו כל פעם מופתעים, והקריקטורה והכל, זה איש שמממן טרור, וכל אחד, אבל ממש, כל הדברים האלה, הסיפורים, הוא שתף פעולה עם צה"ל, הוא נלחם נגד הטרור, אם לא הוא מי יודע מה קורה. אם מישהו מאיתנו יוצא מהאולפן כאן, וחס וחלילה נפגע בפיגוע, הוא משלם משכורת למי ש... כן, כאילו, אז אתה אומר, מה אתם, מה אתם, מה אתם מתרגשים מקריקטורה? מקריקטורה מתרגשים. כן, מלכותו, אם אפשר לומר, של אבו מאזן מתה מזמן. זה שהוא עדיין עוד חי, בסדר, אבל אין. כל היכולת שלו בכלל לשלוט ב... מי הבא בתור? עוד פושע. אתה חושב שישראל תשחרר, יש סיכוי שממשלת ישראל, הממשלה הימנית ביותר בהיסטוריה של מדינת ישראל, תשחרר את מרואן ברגותי? תשחרר אותו לגיהנום, אני מקווה. כן, אתה חושב שישחררו אותו בסוף? לא ישחררו אותו. להערכתי הממשלה הזאת לא תעשה את זה, למרות שאם הוא ייבחר, יכול להיות שהממשלה של גבאי. ואני רוצה להזכיר, גם אנואר סאדאת, אמנם הוא היה ראש מדינה, אבל הוא אחראי למותם של לא מעט ישראלים הרבה יותר מברגותי. בסדר, גם ברגותי פתח מולך במלחמה. מה זה מלחמה? בסוף המטרה היא לא להתחשבן רק אחורה. המטרה היא למנוע את ההרוגים הבאים. אם היום ברגותי, אני שואל אתכם, מסוגל להביא את הפלסטינים לדיל עם ישראל שימנע את הפיגועים ואת האימות הבא? אתם בטוחים שהדבר הנכון זה להתעלם ולהגיד לא? אנחנו לא מושה סדד לא היה צדיק. הבעיה שאנחנו חוזרים עליה שוב ושוב, זה שאנחנו כל הזמן מתווכחים מה הערבים חושבים ורוצים. בעוד שהם צועקים לך בראש, הם רוצים להרוג אותך. הוא אומר משהו אחר. ברגותי אומר, הוא מוכן לשתי מדינות להסכם. אמא שלי זיכרונה לברכה הייתה אומרת, תחלק להם סוכריות, מה הבעיה? שוקולדים? המשחק תמיד מתחיל מחדש. באוסלו באתם אמרתם, תקשיבו משהו. היו 1,000 שנים של מלחמה, 100 שנים של מלחמה, פתחנו דף חדש. לא משנה אוסלו טוב, רע, נניח היה טוב. פתחנו משחק חדש, הוא בא ורצח גם אחרי. כל פעם שאיזה פלסטיני ירצח, תגידו, עזבו את מה שהיה אתמול, בואו נפתח דף חדש, אתם פעילי זכויות אדם. לא, לא, המטרה היא לא זאת, המטרה היא למנוע את ההרג הבא. ואני מזכיר לך שהייתה אינתיפאדה שנייה, והוא היה חלק מהמהנדסים שלה. נכון, והוא היה גם חלק מהעימות המחודש מול ישראל אחרי שאוסלו קרה. עד שהוא נתפס בתחתוניו. בסוף הרעיון, אתה משחרר אדם שאדם, אתה משחרר אדם, רגע, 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 אני לא שחררתי אף אחד.
שהוא עומד שיש לא, פה דילמה, לא כי אם הוא יהיה המנהיג של העם הפלסטיני ויהיה מוכן להסדר עם ישראל, יכול להיות שזה מה שיציל חיים. בינתיים המנהיג של העם הפלסטיני אתם מעדיפים עוד איזה הסכם כי בבחיר לא, אני אסביר לך שמאלנים מנוגה, מוסלמים ממאדים, אתם לא דוברים את השפה. אתם מעדיפים עוד הסכם לבריאות, עוד הסכם האשפיסטי לפני, חברים, זה ביצה שלא נולדה. עדיין האיש חי. מה, אתם מספידים לי פה את אבו מאזן? אני לא קורא לאבו מאזן. אשתי אמרה לי, והיא צודקת, אבו מאזן זה כינוי חיבה. הוא לא חבר שלי. מחמוד עבאס.